טוב ומזל טוב. ה-60,000 בריתות מגיע הרבה מזל טוב. לא 60,000 סעודות, אבל 60,000 ברכות. זכינו היום, כבוד הרב המזמין והרב רוזי, הרב שיצא מהרב של כפר יונה, והמוהל שלנו, ראינו אותו פעם בסרטים, איך שהוא עולה על הרבה ערים וגבעות, וכל המוהלים, וכל הרבנים, כל האנשים הקשורים למערכת החשובה הזו של ברית יוסף יצחק, ערב מיוחד כזה, ערב חשוב כזה של חיזוק ועידוד. אם פעם היו אומרים שרק ברוסיה צריך מסירות נפש על בריתות, לפני זה אצל רבי עקיבא, מרומאים ועוד דרגות באינקוויזיציות. היום הגענו למצב לא פשוט, שבכל העולם רוצים לגזור גזירות נגד ברית מילה. זה דבר לא מובן, וכנראה שברית מילה זה דבר הכי קדוש, הכי חשוב, זה הידוע, ומילא יש לזה הרבה צורך של מסירות נפש. אז גם בדורנו מראים לנו שיהיה לנו קצת יותר מסירות נפש. אני בתור מערכת הרבנות שלנו, אז כשבאים חתנים, זוגות, באים להירשם לנישואים, באים עם עדים, אז אנחנו משתדלים, שואלים, אני שואל בדרך כלל, בצורה נעימה, אם עשית ברית. והרבה פעמים קורה או מי שבא להירשם לנישואים, או שהעדים הם עוד לא נימולו, ולא קל להגיד להם, ואני מתקשר מיד לגורמים של ברית יוסף יצחק, והם מטפלים בזה כראוי, ויש לפעמים באים לא מיוזמתי ממש, ויש לנו קשר עם הגורמים בבריתות בפועל שנעשה בעיר שלנו, ומגיע בזה שקוע גדול. בדרך כלל הברית, הסעודה הזו, ברית יוסף יצחק, זה בי' שבט או בסמיכות לי' שבט, יום ההסתלקות, יום ההילולה של אדמו"ר רבי יוסף יצחק, אדמו"ר הקודם, שהוא לרבי, ממשיך דרכו, אבל לפעמים בדרך כלל יוצא פרשת בו, או בפרשת בשלח. היום אנחנו פרשות, ברוך השם, כבר בפרשת יתרו, עניין של מתן תורה. אז הסעודה הזו היא של הבריתות, קשורה לסעודה של מתן תורה, של אנחנו, עם ישראל, נימולו וקיבלו את התורה, אלו שעוד לא נימולו לפני זה. אני רוצה רק להגיד לו מאוד משפט אחד. הרב ירון, ברוך השם, פגשתי אותו כמה פעמים מאז שלא היה בארץ, בארצות הברית, ובירכנו, ביקשנו. היה חסר לנו בכל זאת, הדמות הזאת, הפעילה, המאירת עיניים, הקרינה, הייתה חסרה לנו, וברוך השם שאנחנו זוכים לראות אותה עכשיו. אני רוצה רק לסיים במשפט אחד. יש במנהגי ישראל הרבה סוגי מנהגים בבריתות, ובחלק גדול בעולם נהוג בברית אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אצלנו בעדות המזרח ודאי, יש מקומות שלא אומרים, אבל ברוב העולם אומרים שמע ישראל, כי בעצם הברית הראשונה שמקשרת את היהודי עם הקדוש ברוך הוא זה ברית מילה. זה נותן לי כוח לשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שתהיה לו תמיד הנשמה שלו תאיר עם אחדות השם, וזה חשוב מאוד. לאחרונה ראיתי וורט יפה בעניין של שמע ישראל, ואולי יש כאלה שראו את זה, אבל אני רוצה לשתף אתכם, זה דבר יפה. והוא שואל, כשאומרים שמע ישראל, אנחנו שמים את הידיים על העיניים. לכאורה, כדי לייחד את שמו יתברך, יכולים לסגור את העיניים, כי אני מבין שאם המטרה היא כדי לא לחשוב על דברים אחרים, לא להסתכל על דברים אחרים, בשעת קריאת שמע, אז אפשר לסגור את העיניים, וזהו, ולומר שמע ישראל. מדוע צריך להחזיק את הידיים? אז הוא מסביר שיש אצל האדם, באצבעות של היד, יש לנו 5 אצבעות, 5 אצבעות. אגודל,
אצבע, אמה, קמיצה וזרת. וכל 5 אלו משמשים כלי שרת ל5 חושים החשובים שאצל האדם. הגודל משמש לפה. רוצים לסדר את הפה, מי שזוכר בהתוועדויות של הרבי באמצע, היה גודל משתמש לזה. האצבע זה בשביל ניקוי נגיעה באף. אמה זה בשביל מישוש, למשש דברים. הקמיצה זה לעיניים, והזרת לאוזניים. ודרך 5 האצבעות האלו מעלים, כשאומרים שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ומכוונים בשעת קריאת שמע, אז זה לא רק המחשבה, לא רק הכוונה, אלא דרך המחשבה והכוונה, בדרך האצבעות האלו, ודי אם מכוונים עוד יותר, אז מעלים ומקדשים את כל החושים של האדם. הוא ממשיך שם דרך פלא דבר יפה, שהמילה יד, אגודל, אצבע, אמה, קמיצה וזרת, זה גימטריה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כך שזה קשור לכל העניין הזה. דרך אגב, ראיתי בעוד ספר שהוא אומר, וזה קשור לכל יום שאנחנו זקוקים לגאולה, אנחנו רוצים כל אחד, אפילו בגאולה פרטית, עניין פרטי שזקוק, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. אז כשעושה איזה מצווה, מעשה מצווה מסוים, אז זה כבר עוזר. אבל בעניין של שמע ישראל זה סגולה מיוחדת. הוא אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה גימטריה, השם מושיע המלך יעננו ביום קוראנו. אז דבר נפלא, השם מושיע המלך יעננו ביום קוראנו. אז זה עניין שהיות שזה מתחבר, אפילו שאילו שלא אומרים את זה, אבל בפועל, העניין של ברית, זה אז ברית מילה שנותן את הקדושה ליהודי ביסוד שלו, יסוד כפשוטו, יסוד כמשמעו. אז הוא מקדש אותו שיוכל לכוון, שיוכל לקדש ולהגיד שמע ישראל כמו שצריך להיות. זה היסוד היסודות ועמוד החוכמות. מסיימים את הרמב"ם בימים אלו, מתחילים את הרמב"ם מחדש, סיימנו פעם הלב, התחלנו עכשיו, מתחילים, ועוד יום, היום זה עוד במצוות, פעם הגל, גל זה גאולה, גילוי, גל עיני והביטה נפלויס מתירוסכו. אז התחילת הרמב"ם זה יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, ממציא כל הנמצאים, וכל הנמצאים משמיים וארץ, ומה שביניהם לא נמצאו אלא מאמיתת הימצאו. זה היסוד, זה יסוד היסודות שם הוואי בהתחלת הרמב"ם, יסוד היסודות ועמוד החוכמות. אז זה יסוד גדול, וזה קשור לעניין של ברית מילה, וזה ברית מילה פרטי של כל יהודי. קל וחומר לברית יוסף יצחק, שמוסיפים להביא שמחה וצחוק לכל העולם כולו, בבריתות שמתקיימות בגילים מסוימים, מגיל 8 ימים עד גיל 90. זה ממש מביא שמחה גדולה. ומילא יש בזה הרבה משמעות לחיזוק של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, עם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. וזה ודאי יביא השם מושיע המלך יעננו ביום קוראנו לגאולה שלמה על ידי מלכנו משיחנו אמן. יישר כוח לרב הראשי של נצרת עילית, הרב הרצל,